למשל בארץ הביאו קרוב למיליון רוסים מכוח חוק השבות. אתם יודעים מה זה חוק השבות? יש לכל בן אדם שהוא יהודי או אחד ההורים שלו יהודים זכות לבוא ולהתיישב ולקבל אזרחות בארץ. אחד ההורים שלו? אחד ההורים. ככה זה בארץ, מדינה חילונית, חוקים חילונים. מה קרה? נהיה מזה אסון. למה? באו הרבה לארץ שלפי התורה הם גויים, אבל המדינה מחשיבה אותם כיהודים. ואז מה שקורה, שימו לב, לא חלילה, אני לא מדבר עליהם שהם אנשים רעים, יש ביניהם אנשים טובים, יש פחות טובים, גם אצלנו יש טובים, פחות טובים. לא מדברים עכשיו על בני אדם טובים, לא טובים, מדברים עכשיו מה ההלכה אומרת, ההלכה, מה התורה אומרת. כתוב לא תתחתן בם, אסור לך לתת את הבן שלך לבת שלו ואת הבת שלך לבן שלו, ככה כתוב, כי יסיר את בנך מאחריי, ככה כתוב בתורה. שהם יש להם את הדתות שלהם, את העבודת אלילים שלהם, את האמונות שלהם, את האידיאולוגיה שלהם. התחברות איתם היא סכנה לעם שלי, אסור להתחתן איתם. עכשיו מה קורה? ברוסיה מסכנים, הם לא ידעו כלום, היו שם קומוניסטים, קומוניזם זה אנטי אל, רובם לא עשו ברית מילה בכלל. אני מכיר פה באמריקה רוסים, אני לוקח אותם לעשות להם ברית מילה בגיל 50, הם לא ידעו, לא עשו להם ברית מילה אפילו, עד כדי כך. הם גדלו בכל מיני מקומות, סאוט פיטרסבורג, כל מיני, במוסקווה, בחיים שלהם לא שמעו על יהדות. אז עכשיו מה קורה? כולם התחתנו עם כולם, אלה שהאימא שלהם לא יהודיה, הם בעצמם לא יהודים, אבל הם נולדו בארץ. עכשיו באה איזה אחת מרוסיה, נגיד תקרא לה בלה, היא בכלל היא לא יהודית, בעלה יהודי, סרגי יהודי, בלה הזאת גויה, הגיעו לארץ, נולדו להם 3-4 ילדים, יש להם 4 בנות, כל הבנות האלה הם גויות. עכשיו הם כבר נולדו בארץ או שגדלו בארץ, יש להם מבטא ישראלי, הן הולכות לבית ספר גורדון, אני יודע מה, תחכמוני, כל הבתי ספר האלה, והם יום אחד יהיו בנות 20, והם התחתנו, ואחר כך הישראלים שהתחתנו איתם, הם בכלל לא חולמים שהאישה שלו היא גויה. מה, ישראלית לכל דבר, כי החילונים, הרבה מהם לא מבינים מה זה יהדות ומה זה ישראליות. ישראליות, יש גם דרוזים ישראלים, יש גם ערבים ישראלים, יש גם תאילנדים ישראלים, יש כל מיני. אבל יהודים יש רק דבר אחד, זה מי שאימא שלו יהודיה, זהו. ואז קורה פה דבר מאוד מעניין. כל העם לאט לאט עובר תהליך שהם נהפכים לגויים. אבל אני אסביר לכם, זה הרבה יותר חמור, למה? אם עכשיו איציק התחתן עם איזה אחת, נגיד שרית קראו לה, היא בכלל גויה. אימא שלה זה אותה בלה, כן? היא עכשיו גויה, היא גדלה בארץ. איציק הזה הביא איתה 4 ילדים, כל הילדים שלו גויים. כולם. עכשיו תשמעו טוב, בעוד נגיד 40 שנה, אף אחד לא ידע יותר אם הוא יהודי או לא. אף אחד לא ידע. מי עכשיו יודע מי הייתה סבתא שלי, מי היה אימא שלה? כל החילונים יהיו בחזקת גויים. זה הם לא מבינים. מי שלא יחזור היום בתשובה ויעשה מעקב מי האישה של הילד שלו, מי היא, מי אימא שלה, מי סבתא שלה, אי אפשר יהיה לדעת אם הילדים שלנו יהיו יהודים או גויים. עכשיו תשאלו אותי, נו מה אכפת לנו? אז אני אגיד לכם מה, תראו, החילונים, הם לא אכפת להם מהמצוות, רובם לא אכפת להם, יש אמנם כמה מסורתיים, עושים כמה מצוות, אבל באופן כללי, לא אכפת להם משמירת שבת, לא אכפת להם מכל מיני דברים שקורים, כשרות, זה לא מעניין אותם. אבל בודקים ברבנות. אבל אני אומר, היום, אני אסביר לך, היום כבר אי אפשר לדעת, למה? הם באים, מביאים את הגויה לחקירה, כביכול. שואלים אותה, תגידי, אמא שלך עשתה איזה משהו יהודי? היא הייתה מדליקה נרות. שומעים ככה, יאללה, כנראה שהיא יהודיה. מי אמר לך, אולי ימנו אותה להגיד את זה. היא כבר שמעת מה שאלו את השנייה, היא באה אומרת, כן, היא הייתה מדליקה נרות ועושה ככה. אומרים לה, אמא שלך דיברה יידיש? אמא שלך, סבתא שלך דיברה יידיש? כן. היא אמרה ככה, והיא אמרה ככה, והיא אמרה זנגיזון. מאיפה היא יודעת את זה הגויה? בגלל שהחברה שלה אמרה, ישאלו אותך את השאלות האלה, תעני כך וכך. ואז נותנים לה תעודה של יהודיה. נאמר הסיפור, בקיצור, נהיה סלט אחד שלם. סלט אחד שלם. עכשיו תשמעו טוב, הרוסים, גם אם הם לא משקרים, הם בעצמם לא יודעים. אני אומר לך, אני נתקל בהם, לא יודעים. אומר, אני לא יודע. אני לא יודע, כי לא היה הבדל בין יהודים לגויים אצלנו. גם היהודים היו כמו גויים. אכלו חזירים, לא עשו ברית מילה. לא היה דת איפה שאני. לא היה בית כנסת, לא היה רב, לא היה כלום. אז הם לא יודעים. אני לא יודע שעכשיו כולם שקרנים.
הם בעצמם לא יודעים, יכול להיות שהוא באמת יהודי, והוא לא יודע, אי אפשר לדעת, בלגן גדול, אותו דבר אצל ההודים, יש עוד כמה עמים ככה, לא הייתה שם יהדות, לכן לא יודעים מי יהודי ומי לא, אז כולם הם ספק, אתה רוצה שהבן שלך יתחתן עם אישה שהיא ספק יהודיה, שכל הנכדים שלך הם ספק יהודים, ספק גויים, אז יש חילונים שלא אכפת להם, להפך הוא אומר לבן שלו תתחתן עם הגויה, העיקר שהיא יפה, זה מה שמעניין אותו, שהיא יפה, או שהיא בחורה טובה, לא אכפת לו עכשיו על יהדות, בסדר, מה אני יכול לעשות? צריכים לחנך אותו מאלף בית, להסביר להם שהחיים זה קצת יותר מיופי ובן אדם טוב, יש כאן, יש חוקים של בורא עולם, הם לא מעניין אותם, זה הבעיה. בדור הבא, רק מי שהיה כמה דורות חרדי, יוכל לדעת שבאמת הוא יהודי. ומי שלא, לא ידע על עצמו אם הוא יהודי או לא. וזה חורבן העולם, זהו זה. אני אומר, אם משיח לא יבוא בדור שלנו, כבר לא יהיה לו למה לבוא בדור הבא. ומי הוא יבוא? לקבוצה של חרדים וזהו. כל העולם טוב ובואו. טוב, נתקדם.